מהו קללה וברכה בעבודה. כתוב, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות. ויש כאן להבין, א', למה מתחיל בלשון יחיד ראה, ואחר כך אומר לשון רבים לפניכם. ב', מה שכתוב היום. ג', ברכה וקללה. הלא כתוב, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. אם כן, איך כתוב, אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ד. אנו רואים בעולם הגשמי שיש מקום ששם שורה הברכה, ויש מקום שאין שורה שם ברכה, אבל גם קללה אינו שם. ויש מקום ששורה שם קללה. אם כן, יש אמצע בין ברכה לקללה. וכאן כתוב, אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. משמע שאין ביניהם שום דבר, אלא או ברכה או קללה. מפורשי התורה שואלים אלו שאלות. ולהבין את כל הנעל, צריכים לחזור על מה שדיברנו עד כה. שיש לנו להסתכל מהו כל העניין שיש לנו לדעת, בכדי שנדע מה מוטל עלינו לעשות כל זמן שאנו נמצאים בעולם הזה. הנה ידוע שיש לנו לדעת שתי מטרות. א', מטרת הבורא, שאנו לומדים שהוא להטיב לנבראיו. ב', מטרת הנבראים, שהיא להטיב לבורא. ועלינו לדעת שמטרת הבורא הוא בסדר גמור, שאנו צריכים להאמין שהוא מנהיג את העולם במידת טוב ומטיב. אולם המטרה שלנו, שאנו צריכים להטיב לבורא, זהו ממנו והלאה. היות שהמטרה שלנו היא ממש להיפוך ממטרת הבורא. והיות שמטרת הבורא היא מוכרחה להתקיים, כלומר, שבטח הנבראים יקבלו טוב ועונג כמו שהבורא רוצה. אלא זאת, זה שהטביע בנו רצון וחשק להשתוקק אחרי קבלת תענוגים, זהו קבוע וקיים בנו, ואי אפשר לבטלו. זאת אומרת, אין זכות קיום לאדם בעולם אם הוא לא יכול להנות בעולם, ולא חשוב ממה הוא נהנה. אבל בלי הנאה לא יכולים לחיות. אלא זאת, בזמן שאנו מתחילים לעבוד על המטרה שלנו, שהיא להטיב להבורא, ולא להשתמש עם הרצון לקבל שלנו, שהוא מצד הטבע שהבורא נתן לנו, אין לנו כוח ללכת נגד הטבע. ולכן, כשמתחילים לעבוד עבודה דלהשפיע, שהאדם חושב שזהו בידו לבטל את הטבע, אבל סוף כל סוף הוא בא לידי הכרה שאין זה בידו. ואין לו עצה אחרת אלא תפילה,
כמו שאמרו חז"ל, הבא לטהר מסייעין אותו. ורק על ידי סיוע מלמעלה, הוא יכול להגיע להמטרה של הנבראים, שהם צריכים להיות בהשתוות הצורה עם הבורא. כלומר, כמו שהבורא רוצה להיטיב לנבראיו, כמו כן, הנבראים צריכים להיות ברצון להשפיע להבורא, שזהו נקרא להיטיב להבורא. בסדר העבודה צריך להיות שאנו צריכים להאמין למעלה מהדעת את חשיבות וגדלות הבורא. כי בזמן שמרגישים את גדלות המלך, אז מצד הטבע האדם מתבטל להמלך, ועל זה הוא לא צריך להתאמץ. כי בהטבע אנו רואים שנתן הבורא כוח לקטן להתבטל להגדול. וזהו מטעם שהקטן, בזמן שהוא משמש את הגדול, הוא מרגיש בזה תענוג. נמצא שהתענוג שהוא מרגיש בעת השימוש להגדול, אינו סותר את הטבע של הנברא, הנקרא רצון לקבל הנאה. הלא הוא מקבל הנאה בעת שהוא עובד בשביל הגדול. כידוע מהמשל, שבא איזה אדמור מפורסם, ויש בשדה התעופה הרבה אנשים שבאו לקבל פניו, והוא נותן למישהו את התיק שלו, שיקח להמונית. ובוודאי אם הרבי נותן את התיק לאיזה סבל שאינו מכיר בגדלות הרב, בטח שהרב צריך לשלם להסבל. וגם יש פעמים שהסבל עומד על המקח, שהוא רוצה יותר כסף מכפי שהרב נותן לו. אבל אם הרב נתן את התיק שלו לאיזה חסיד מחסידיו, והרב רוצה לשלם לו, בטח שהחסיד לא יקבל, מטעם שיש כלל שאין אדם יכול לעשות שום פעולה אם אינו מרגיש בה הנאה. והעבודה שאין בה הנאה בשעת עבודה, זה נקרא יגיעה. כלומר, שהאדם לא היה עושה את המעשה הזו אם לא היה יודע שיקבל שכר עבור היגיעה. נמצא, אם הוא משמש את הגדול, ויש בטבע הנאה בזמן שנותנים איזה שירות להגדול, נמצא שהוא אינו זקוק לשכר, כי זה שכרו. היינו שהוא מקבל שכר הנקרא הנאה בזמן השירות. ובאמור יוצא, מה חסר לנו שנוכל לעבוד בעל מנת להשפיע? רק שנכיר בגדלותו יתברך, ואז הגוף ממילא מתבטל אליו יתברך, כנ"ל. אולם היות שהיה הסתר והיעלם על אורו יתברך, מטעם תיקון, שהרצון לקבל יהיה בעל מנת להשפיע, ומשום זה ניתן להאדם עבודת האמונה, להאמין בגדלות השם ולצייר לעצמו כל פעם את גדלותו יתברך, בכדי שתהיה לו היכולת לעבוד בעל מנת להשפיע ולא לקבל שום תמורה חזרה. נמצא שהאדם מבקש מהשם שיסלק ממנו את ההיעלם והסתר. אם כן, נשאלת השאלה, איך האדם מתפלל להשם שיסלק ממנו את ההסתר? הלא ההסתר ניתן לטובת האדם. זאת אומרת,
בכדי שיתוקן את עניין הבושה, ואיך הוא מתפלל שיקח ממנו ההסתרה. והתשובה היא כי ההסתר שנעשה הוא מסיבת היות שהאדם נולד עם רצון לקבל לתועלת עצמו. ואין תענוג גדול יותר מלהיות בהיכל המלך. וכשיקבל הנאה זה, יהיה לתועלת עצמו, שזה נקרא שינוי צורה. ומשום זה נעשה הסתרה. כלומר, שמטרם שהאדם זוכה לכלים דהשפעה, שיוכל לקבל בעל מנת להשפיע, האדם מרגיש רק צמצום והסתרת פנים. לכן אתה, הגם שהאדם עוד לא זכה לכלים דהשפעה, אלא כל עבודתו עכשיו הוא בכדי שיוכל להיות משפיע בעל מנת להשפיע, ולא רוצה לקבל בשביל תועלת עצמו כלום. אבל הוא לא יכול, מסיבת שהגוף משועבד לאהבה עצמית. לכן הוא מבקש מהשם שיסלק ממנו את ההסתר. לא מטעם שיהיה לו עכשיו היכולת להנות מאורו יתברך, אלא להפך. הוא רוצה שהשם יסיר ממנו את ההסתרת פנים, בכדי שיהיה בידו היכולת להשפיע להבורא. נמצא מהי הכוונה שהוא רוצה, שהשם ייתן לו היכולת אך להשפיע. ואין כוונתו שהשם יאיר עיניו וייתן לו גילוי פנים בעל מנת לקבל הנאה לתועלת עצמו, שרק זה נקרא שינוי צורה. מה שאין כן, שהוא רוצה מהשם להפך, שיהיה לו השתוות הצורה. כלומר, שיהיה בידו כוח להשפיע להבורא, הנקרא השתוות הצורה. ואחר שהאדם כבר זכה לקבל כלים דהשפעה, היינו שיכול לעשות מעשים בכדי להשפיע להבורא, באה עכשיו העבודה בבחינת כלים דקבלה. כלומר, שהוא אומר להבורא, אני רוצה לקבל עכשיו הנאה מסיבת היות שהרצון שלך הוא להטיב לנבראיו. לכן אני רוצה לקיים את רצונך, מה שאתה רוצה לתת לנו. והוא על דרך שפרשנו את המדרש רבה בראשית, במה שהקדוש ברוך הוא השיב למלאכים שכתרגו על בריאת אדם, ואמר, למה הדבר דומה? למלך שיש לו מגדול מלא כל טוב ואין לו אורחים. ומסיבה זו, האדם רוצה לקבל את הטוב והעונג מהשם, בכדי שיהיה הנאה להמלך, כנ"ל. ובזה נוכל לבאר את השאלה הגימל. מה שכתוב, אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הלא כתוב, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. ולפי שלמדנו שמטרת הבריאה היא להטיב לנבראיו, אם כן, אין שם במטרה זו שום טוב ורע, אלא כולו טוב. ומאין נמשכות אלו שתי בחינות, טוב ורע? זה נמשך מנקודת הצמצום, שהוא שורש הדין. כי מלכות דאין סוף, שקיבלה את האור בכלי דקבלה, חשקה להשוואת הצורה, כמו שיש בהאור.
לכן עשתה צמצום, שלא רצתה לקבל יותר על כלי זו. נמצא שכל הגבלה בין אור וחושך עשתה המלכות, ולכן מייחסים הצמצום להתחתון. כמו שכתוב בפירוש פנים מסבירות, וזה לשונו, כי אין שום כוח נגלה מצד המעציל לבחינת גבול, ואור זה המגיע להם הוא נקרא אור פנימי, אלא שהיא הערה מצומצמת לסיבת הנקודה עצמו. פירוש שהגבול שלא לקבל אלא בעל מנת להשפיע זה הנקודה עצמה, שהיא בחינת מלכות, הנקראת כלי לקבל לעצמה. היא עשתה את הטוב, היינו לקבל בעל מנת להשפיע, ואת הרע שלא לקבל בעל מנת לקבל. ומכוח מה שרצון בעליון נעשה חוק מחויב בתחתון, לכן כבר מורגש בחינת רע והפרדה מחיי החיים, מי שרוצה לקבל בעל מנת לקבל. נמצא הסיבה לטוב ורע נעשה מצד התחתון, כלומר שהתחתון עשה שתהיה מציאות טוב ורע, כנ"ל שעל ידי זה שמלכות רצתה בהשתוות הצורה, מכאן נמשך בעולם טוב ורע. זאת אומרת, אם התחתונים ילכו לפי דרך הצמצום, שהוא שירצו לעסוק רק בעל מנת להשפיע, אז יהיה להם טוב ועונג. ואם חס ושלום לא ילכו לפי הקו הזה, היינו למדוד כל דבר שיהיה בדיוק רק בעל מנת להשפיע, יהיה להם חושך ולא אור. נמצא מפי עליון, היינו השפע שיצא מהעליון, היה כולו טוב, ולא היה אז שום מקום לרע. כמו שכתוב, לפני הצמצום היה הוא ושמו אחד. היינו שעוד לא היה עניין המרחק בין אור, הנקרא הוא, לבין הכלי, הנקרא שמו. אלא אחר הצמצום נעשה הרצון לקבל לשינוי צורה. ובזה נבין גם שאלה הדלת, מה שכתוב ברכה וכללה, משמע שאין בחינת אמצע ביניהם. ובגשמיות אנו כן רואים שיש מקום ששם ישנו ברכה, או מקום ששם ישנו כללה. ויש מקום שאין שם לא ברכה, אבל גם כללה אין שם. ועל פי רוב, בן אדם שעושה איזה מסחר, או הולך לגור באיזה עיר, אינו מדייק דווקא שיהיה מקום ברכה. כי מדרך עולם הוא, אם אין שם מקום כללה, המקום הזה נקרא שהוא מקום שאפשר להשתמש שם. וכאן משמע מה שכתוב, אני נותן לפניכם ברכה וכללה, אין שום דבר ביניים. והתשובה היא, כי הטוב ומיטיב, הנקרא חיים, אם נותנים הכלים להשפעה, אז אפשר להיות דבוק בחיי החיים. נמצא רק באופן כזה האדם יכול לזכות לטוב ועונג, שזה נקרא ברכה. מה שאין כן, אם אין להאדם רק כלים דקבלה,
הוא מוכרח להיות נפרד מחיי החיים, ואין לו כלים לקבל את הטוב ועונג, נמצא שהוא נמצא בחושך, ואין לו אור, ואין לו חיים רוחניים, ואין לך כללה יותר מזו. מה שאין כן בעולם הגשמי, אנו כן רואים מבחינת אמצע בין ברכה לכללה. והסיבה, היות שסדר העבודה, שהאדם רוצה להיכנס בעבודת השם, לעבוד לשם שמיים, הוא מוכרח להתחיל בבחינה ממוצעת. היינו שהוא רוצה לצאת מבחינת כללה, ולהיכנס לתוך בחינת ברכה. והיות מצד הטבע הוא נמצא בבחינת כללה, כלומר על הרצון לקבל שהאדם נולד, היה עליו צמצום והסתר, שאור החיים לא יבוא לשם להעיר, והוא רוצה לצאת משם. לכן מוכרחת להיות בחינה אמצעית, הנקראת בשם שלא לשמה, שפירושו מעשים שהוא עושה, מעשים שהם להשפיע, הן בין אדם למקום, והן בין אדם לחברו, אבל הכוונה דה להשפיע אין לו עדיין. והיות מתוך שלא לשמה באים לשמה, לכן נקרא זה אמצע, הנמצא בין כללה לברכה. היות שלא חסר כאן לזכות לברכה, רק הכוונה דה להשפיע. והיות עולם הזה נקרא עולם המעשה, כלומר מקום עבודה, לכן לפי סדר עבודה יש בחינת אמצע. אבל לגבי המטרה אין שני דברים, אלא דבר אחד. זאת אומרת, או שזכה להמטרה שנקראת ברכה, או חס ושלום שלא זכה להמטרה. נמצא שהוא נשאר בתוך הכללה, שהיא בחינת מוות. כמו שכתוב, רשעים בחייהם נקראים מתים. לכן אין כאן אמצע, אלא או כללה או ברכה, בזה שהוא זוכה לדבקות השם. ובאמור נבין את השאלה האלף ששאלנו, מדוע מתחיל בלשון יחיד ראה, ואחר כך אומר לפניכם, לשון רבים. היות שיש כאן עניין נותן, שהוא הבורא, ועניין מקבל, שהם עם ישראל. וידוע שלגבי הבורא אין עניין של הבחן מדרגות. כמו שכתוב, אני הוויה לא שיניתי. אלא כל השינויים הוא רק מצד המקבלים. אלא זאת, כשמדברים מצד הנותן, הוא אומר, אני נותן לפניכם דבר אחד. היות מצד הנותן נקרא האור דה להטיב לנבראיו בשם אור אחד פשוט. לכן הוא מדבר לכל הכלל כולו, ואומר, אשר אני נותן דבר אחד לפניכם. מה שאין כן, כשמדברים מצד המקבל, הלא יש הרבה דרגות במקבלים, כמו שאמרו חז"ל, כשם שאין פרצופיהם שווים זה לזה, כן אין דעתן שווה. לכן כשמדברים למקבלים, אמר ראה בלשון יחיד, מסיבת שכל יחיד ויחיד יש לו ראייה מיוחדת. לכן מילת יחיד ראה, שהוא שכל אחד ואחד יראה בפני עצמו, ואין אף אחד לסמוך על ראייתו של חברו. כמו שכתב האריזל, שאין אדם יכול לתקן מה שמתקן חברו,
אלא כל אחד יש לו תיקון בפני עצמו. לכן, מה שכתוב ראה, הכוונה להמקבלים, שהם מקבלים כל אחד ראייה מיוחדת בפני עצמו. וכשמדבר מצד המשפיע, הוא נותן דבר אחד לכולם. לכן כתוב, אשר אני נותן לפניכם. הוא מדבר לכל הכלל כולו. ואתה נבין מה ששאלנו, מה מרמז לנו בזה שאומר, אשר נותן לפניכם היום. הכוונה הוא שעניין הזה של ברכה וכללה נוהג בכל יום ויום, שכל יום ויום יש תיקונים מיוחדים. כמו שאומר הארי ז"ל, וזה לשונו, ולא עוד, אלא שבימי חול עצמם יש שינוי גדול בין תפילת יום זה לתפילת יום של אחריו, ואין לך שום תפילה מיום שנברא העולם עד סוף העולם שתדמה לחברתה הכלל. לכן אומר לשון היום, שזה נוהג בכל יום ויום.